נשים ובנות יקרות, ילדים צדיקים, אנחנו נמצאים עכשיו במלחמה, עת צרה ליעקב וממנה יבשה. הקדוש ברוך הוא, הנה לא ינום ולא יישן שומר ישראל. הקדוש ברוך הוא נמצא איתנו בכל מקום ושומר עלינו כל 24 שעות ביממה. 24/7, כל החיים הוא כל מיני שבע שומר עלינו. כתוב הרב קניאבסקי שהיו באים אליו במלחמה ואומרים שמפחדים, הוא אמר, כי לא ייטוש השם עמו ונחלתו לא יעזוב. השם לא עוזב אותנו אפילו דקה אחת. הוא רק רוצה שנתחזק. מזכיר לנו שאנחנו צריכים כולם להתחזק. כל היהודים צריכים להתחזק, ועד בעזרת השם תבוא הגאולה השלמה. עוד מעט המשיח מגיע ויהיה רק טוב לישראל. נגיד פרק צדיק א' בתהילים, זה פרק של שמירה. ואז שיש הזקה, ובעזרת השם לשמוע על ההוראות שאומרים לנו לעשות, הכל כולם, אבל להגיד פרקי תהילים, לא להיכנס לפניקה, לא לפחד, השם שומר אותנו. היות וכל המלחמה הזאת התחילה בשבת קודש, אז כל הרבנים כולם אמרו שאנחנו כולם צריכות להתחזק בשבת. דבר ראשון, בלי נדר, להקדים שבת 10 דקות. עכשיו שבת מוקדם מתחילה, כולם מקבלות על עצמם שבת 10 דקות לפני הזמן, בלי נדר. כל קבלה שאתם מקבלות, פעם ראשונה תגידו, בלי נדר. ולכבד את השבת, לעשות דברים, תלמי שבת. עכשיו אני אגלה לכם תגלית מיוחדת לכל עם ישראל. הסטייפלר, הסבא שלי הגדול, אמר לבת שלו, זה אף אחד לא ידע מזה, זה משהו חדש. שמי שאומרת את המילים, שעושה עבודה לשבת, והיא אומרת את המילים לכבוד שבת קודש, כאילו היא צמה 1,000 תעניות. אנחנו צריכים לצום תענית אחת צום, תיפדשה באב ויום כיפור, כבר כל יום שואלים את הרב שאלות, מותר אם אסור, ופה בהם 2 מילים, 3 מילים, לכבוד שבת קודש, 1,000 תעניות, כל הילדים שלומדים תורה הם שומרים על עם ישראל ועל כולם, זה השמירה הכי טובה, להיות רגועים ושמחים, האימהות לא צריכות להיכנס ללחץ ולפניקה, לאט לאט הם צריכים ללכת למקום מוגן, הם צריכים ללכת למקום בלי פחד, בלי לחצות פחד הילדים, השם נמצא איתנו בכל מקום ושומר עלינו, ולהיות רגועים ושמחים. יש עוד סגולה מיוחדת, אפילו שלא רוצה להגיד כל סגולות, סגולה מיוחדת, להגיד בבוקר ליטול ידיים ליד המיטה. מי שנוטל ידיים בבוקר ליד המיטה, כל היום שלו ברוגע ושלווה. זה עושה רוגע ושלווה. אפשר בקבוק. אפשר לקערה עם בקבוק, בבוקר מודה אני ליד המיטה וליטול ידיים, תראו את זה שכל הילדים רגועים ושמחים ומאושרים. בלילה קריאת שמע למיטה, בבוקר תיאת ידיים ליד המיטה, וכולם יהיו שמחים, השם שומע אותנו, בעזרת השם נזכה לגאולה השלמה.